אדם ומלאך שעשו ביחד מלאכה, האם זה נקרא שניים שעשו האופטורים בשבס? הגמור שלנו זאת אומרת, שניים שעשו האופטורים. על הפוסק בחומיש, שש שומעים תאוסם אלוכו, וביום השביעי שבוס, אומר רש"י, שבכוונה הוקדם איסור של מלאכת, מלאכת שבס למלאכת המשכון, כדי שלא נחשוב שמלאכת המשכון דוחה את מלאכת שבס. אמר ריל דיסקין מביא מדרש, זוהר, שבמלאכת המשכון היה ניסים גדולים, אחד מהם, שכשהאדם היה בא לעשות המלאכה למשכון, אז המלאך היה מסייע אותו, רק היה מזיז את היד, והמלאך כבר היה מסייע, גומר את כל המלאכה. לפי זה, אומר המהריל דיסקין, היה צד לומר, שניים שעשו הפטורים, אז אם אלה בשבת, היינו חושבים שיהיה אפשר לעשות המלאכה הזאת, כי זה האדם והמלאך. באה התורה ומקדימה לפני מלאכת המשכון. שש, אז שאומרים, תא עושה מלאכו, נכון שהמלאכה נעשית מעצמה, תא בכל זאת, הוא משוויש אבו, גם את הצורה הזאתי, גם זאתי המלאכה שנאסרה בצורה הזאתי לעשות בשבת.